אז מה נשמע חברים? היום במשחק חדש שנקרא דובו דיסטנונס. אני לא מכיר את המשחק הזה, אז בואו נתחיל. אוקיי, בואו נעשה את לבל ה... למה שלא נעשה את הסקר? נעשה את הסקר. אוקיי, זה נראה שלב לא כזה קשה, אבל אני לא מזלזל בדברים. מיוחד שבטוח, אוקיי. קודם כל, אנחנו מתחילים תינוק באופנוע. בוא נתחיל איתו, כן? אוקיי, בוא נעשה שאני נוסע. אוקיי, נראה לי נעשה את... טוויסט... לא טוויסטים. רוד במפ. זה נראה לי הכי טוב. בואו נעשה את זה ולעת, ואז מדיום רמפ. אוקיי, לא קליר. טוב, זה מה עשינו. טוב, אתם יודעים מה? לא, בואו נעשה כאן סמי ביג רמפה, וכאן אם ננחת ואחרון, אז בואו נעשה את זה. אוקיי, לא, סס, טורבו, ואז אני מחליק על זה, יאללה. ומה עוד יש? בוא נבחר רכב, נראה לי את זה, בוא נתחיל ו... אוקיי, טוויסטים ו... וואי, וכמובן שאני לא אצליח. אוקיי, אני צריך יותר מביג רמפה, או שאני צריך יותר מהירות? שמתי את הרמפה הכי גדולה בתכלס, או שאני שמתי את ה... טוב, איפה יש פה ריסט? ריסט. נו, הייג סקור. אוקיי, אז המשחק הראשון שלי. בואו תראו. וואי, זה בהכי מהר. בואו נראה, הולי שיט! זה מגניב. אוקיי, נעשה ריסט. הפעם נראה לי ברמפות, נעשה גם בוסט, ונעשה את הסמי ביג רמפ, רגע, והביג רמפ, הביג רמפ זה הרבה יותר גבוה, אני אגיד, ושם בוא נעשה רמפה, אוקיי, ובתכלס זהו. אני חושב שאני מוכן. לא. אני אקח מכונית אחרת. יש את המגנום. כן, אני צריך לבחור או מכונית שטח או פנוע. טוב, בתכלס אני אחזור לכם שאני אחליט. אוקיי, אז החלטתי שאני לוקח את הרכב הזה, אבל אני לא בטוח על זה, ונראה לי מה לקלשן ככה. אוקיי, שם להתחלה. לא, רק עכשיו שמתי לב שהוא ככה, בוא ניקח את האופנועים כבר. יאללה. אוקיי. נוכל, אוקיי, בוסט ו... לא זה. אוקיי, אני צריך משהו ש... אוקיי, זה לא מצליח. אולי. וואי, לא, קדימה. כי אני מאמין בעצמי. מה? פשוט חזרתי ומדתי ועשיתי חור במשנה. אוקיי, נראה לי נחליף איש. לא, איש ככה.
בואו ניקח תינוק, נחליף את זה למשהו אחר. טוב, בואו נעשה ככה. ועוד משהו שלא סיפרתי לכם, כן, קנו לי היום ארנב. ארנב ננסי, לא. הרגתי את התינוק. הוא סבך חמש... לא, סיימתי? אוקיי, בוא נראה. אוקיי, אוקיי, זה מגניב. אוקיי, עברתי, אז בוא נעשה משהו אחר. בוא נעשה את זה. אחרי זה ראיתי גם משהו מעניין. אוקיי. בוא נעשה אותו עם זה שאני מחליט עליו. אוקיי. קדימה. לא, ככה, ככה הכי טוב. לא! הוא דרס אותו. טוב, בוא נעשה ריסט. אוקיי, נראה לי, ניקח אותו יותר טוב. בוא ניקח רויאל הייבי. אוקיי, זה גדול. לשלב הזה אני חייב להחליט, יש פה מלא מכוניות. לא, וואי, שמתי את זה על מהירות נמוכה לאללה. וואי, צריך לשנות את זווית ראייה. כן, ככה טוב. אפ, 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 אפ. וואי, זה כמו GTA 6. GTA! טוב, זה עוד GTA, בוא לא נגזים. סיבוב, סיבוב! למה יש... לא, זוז. אוקיי, נאו הייבסקור. אולי. או, איש. טוב, בוא נעשה ריסט. טוב, הנה, עכשיו זה יותר מהר. או לא, זה מהיר. אוקיי. שברתי את זה. אוי, שיט, כמה שבירת מכוניות יש לי. ראיתם את זה? אני יכול לראות... טוב, בוא נעשה את מה שרציתי. זה גדול הגשר הזה, זה ענק. טוב, בוא ננסה את זה. לא, אל תתהפך לי. לזה נראה לי מתאים האופנוע. וואי, צריך להגיע רחוק. אוקיי, אז יש ברת עצמות אחת. אוקיי, וכנראה שגם עטתי הריסט. נראה לי לזה, אני אחליט. לא, אני רוצה להחליט. נשים את התינוק במקום אחר. פה, ניתן לו רמפה. פה ניתן לו בוסט. מה לוט בוקס? טוב, בוא נשים כאן לוט בוקס. טוב, בוא נראה מה הלוטבוקס עושה. לא, שמתי את זה על חלש, ושכחתי להחליף רכב. לא, תשיג לי, תעשי לי. זה פשוט. אוקיי, הלוטבוקס זה גרוע. זה סתם משהו שמפוצץ. אוקיי, בוא נעשה ריסט.
קודם כל בוא נחליף לאופנוע. נעשה על גבוה. או, זה ממש מהיר. אוקיי, הלוטבוקסים היו רעיון גרוע. אה, יש לי רעיון. אני אעשה עליהם ממש גבוה. מהירות, ואז אני אשים שם הכל. קודם כל, זה אני רוצה לשים כאן את הבוסט הזה. כאן אני רוצה לשים את הבוסטים. כאן אני רוצה לשים את המהירות, את הטורבו. כאן נשים... נשים כאן גם טורבו. אוקיי, רדי. אוקיי, כן. לא, זה מהירות נמוכה, אבל לפחות שמתי כאן מלא בוסטים. למה אתה עושה את זה ככה? וואי... אוקיי, ובום, שבירת עצמות וראש. או, וגם הרכב נשבר. וואי, אוקיי, היה די כיף, זה היה כמו GTA 6. בוא נעשה עכשיו על ממש גבוה. אוקיי, אפילו לא נגעתי בטורבואים האלה, באחרון הוא נתן לי. אוקיי, שברתי מלא עצמות. ריסט. בוא ניקח רכב אחר, כי אני רואה שזה לא עובד. בוא ננסה עם הרכב הזה קצת. בוא נוריד את זה ונשים כאן כאלה. רדי. ו... נו. אוקיי. כזה. טה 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 טה. לא, ריסט. יפה, לפני שהספקתי לשבור עצמות או משהו. טוב, בוא נעשה עכשיו על ככה. אוקיי, זה ממש מהיר. מה שאני אוהב בציפור הזאת, שהיא סוג של אפה כזאת. ראיתם שהיא נפלה פה? צריך את הריפליי. קודם תעשה לי ריפליי. סיימתי. יפה. הנה ריפליי. ופה ש... פה שהיא יפה בערך? לא, שנחתתי. אז היא יפה ככה. יותר מהר. הנה, עכשיו היא אמורה בערך לא. וואי, הנה כאן שברתי מלא עצמות ראש את זה. והסיפור כאן סוג של דעה, אבל בואו נעשה ריסט. ונעשה פחות מהיר. לא, יש לי רעיון. כאן נשים את המהירות, את הטורבו. כאן נשים רמפות. אוקיי, ציפור. אוקיי, זה היה די מהיר, אבל אין לי משהו ש... We can save us the world. Holy shit! הרכב פשוט התברק ועשיתי בור באדמה. גם את זה סיימתי. כי כאן לא נגעתי בכלל ברמפות, כפי שאפשר לראות. כאן גם לא נגעתי בזה. ועכשיו, וואי, מהירות. פו, רגע נראה. והנה כאן יוצא לי את המקל השן ו...
עובר, תראו כאן דברים עשיתי כאן. אוקיי? בואו נעשה select level. אוקיי, זה לא השלב השני. רצח. אם אני צריך לעלות את כל זה, זה שלב קשה. טוב, בואו נעשה ככה. אבל מהר מאוד. לא, אני פה. שכחתי לעשות כדי שאני אוכל לנהוג. וואי. קומפליט לבל. לא. טוב, ריסט. סיימתי? לא, זה כנראה היה הייסקור. בואו ניקח מכונית שווה בנדיט, שאני אוכל לנהוג. He's the one, say he won't. אוקיי, הוא מת. לא, יש לי פשוט שנחיה. אוקיי, קומעתי את זה. בום. טוב, סיימתי את זה, אז נראה שזה היה סיפור ארוך הקטן. אני מקווה מאוד שיקלט... אוקיי. אז דווקא היה סרטון די ארוך. אבל אוקיי, ביי חברים.